בעקבות החלטת בית המשפט העליון לקבל את בקשתן למעמד פליט של ילדות מחופה שנהב, שהוריהן טענו שנשקפת להן סכנה של מילת נשים. עם המשפחה תגורש חזרה לארצה. ההחלטה עוררה תגובות סוערות במערכת הציבורית והפוליטית, ושר הפנים אריה דרעי הודיע כי יפנה מיידית ליועץ המשפטי לממשלה כדי שיבקש דיון נוסף בבית המשפט העליון. זוהי הפעם הראשונה שמילת נשים הוקרה כעילה למתן מעמד פליט, בניגוד לעמדת משרד הפנים. אנחנו רוצים לומר עכשיו ערב טוב ליונתן יעקובוביץ', מנהל המרכז למדיניות הגירה ישראלית. שלום, ערב טוב ליטל. תסביר לנו בעצם מה הפסיקה התקדימית הזאת אומרת, שכל אישה או נערה ממדינה שבה יש מילת נשים תורשה לקבל מעמד פליט בישראל? כן, מדובר בזוג מסתננים מחוף השנהב שהגישו בקשת מקלט שנדחתה, ולאחר שנדחתה פתאום נזכרו באיזושהי טענה חדשה שהבת שלהם, אם הם יחזרו, אז הסבתא תכריח אותם לעשות מילת נשים למרות שהם מתנגדים, ובית המשפט קבע שהם פליטים, שהם לא יכולים לעבור לחלק אחר מחוף השנהב, למרות שזו מדינה ענקית, ולכן באמת הם צריכים לקבל מעמד בישראל. המשמעות של כך באמת מרחיקת לכת, כי בעצם כל מי שיגיע ממדינה שיש בה לצערנו מילת נשים, לפי הפסק דין הזה, אם ניישם אותו, יוכל לדרוש וגם לקבל מעמד פליטות. במצרים, לדוגמה, שהיא השכנה שלנו מדרום, לצערנו 91% מהנשים שם עוברות מילת נשים, מעל ל-30 מיליון בני אדם, ואם נכלול את המשפחות, אז באמת מדובר במספרים ששום מדינה נורמלית לא יכולה להתמודד איתם. ומעבר לכך, אם אנחנו מדברים גם על המסתננים שכבר נמצאים בישראל, אז אם היו לנו תקוות שבעקבות ההתחממות היחסים עם סודן נוכל להחזיר סודן, עכשיו יטענו שבגלל שגם בסודן מעל 80% מהנשים שם עושות מילת נשים, עוברות מילת נשים לצערנו, אז גם הם כולם פליטים, וכנה לריטריה. ולכן באמת מדובר בהחלטה מרחיקת לכת, שמדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה אם היא רוצה להגן על הגבולות שלה להשלים עם הפסק דין הזה. אני מאוד שמח ששר הפנים ביקש דיון בהרכב מורחב. אני מקווה שנראה תוצאות וההיגיון יחזור לבית המשפט, ואם לא, אז המדינה תהיה חייבת לשנות את החוק ולהגדיר במפורש שזה לא עילה גורפת לפליטות, למעט במקרים מאוד מאוד קיצוניים. שגם יש לא מעט מדינות שנכללות ברשימה המפוקפקת הזאת, חוץ מחוף השנהב, מצרים, אתיופיה, סומליה. נכון, מדובר בלמעלה, מחשבים את זה ממשפחות, מדובר באוכלוסייה פוטנציאלית של למעלה ממיליארד איש. כמו שהשופט אלרום בדעת המיעוט אמר, אמנת הפליטים לא נועדה לכך, היא לא נועדה לפתור בעיה חברתית תרבותית, אומנם מאוד קשה ומכוערת, אבל היא לא יכולה לפתור את זה. מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה גם לפתור את זה. וגם אנחנו רואים שקליטה מסיבית של אנשים מתרבות מסוימת גם לא פותרת את זה, כי באנגליה לדוגמה, אנחנו רואים שקלטו מספר גבוה של אנשים שהגיעו ממדינות שבהם התופעה הזאת קיימת. ולצערנו, היום אנחנו רואים שבאנגליה, הבנות עוברות באנגליה, עשרות אלפי בנות עברו מילה נשית באנגליה, ולכן זה גם לא יכול באמת לפתור את הבעיה. יש מקרי קיצון, באמת, אם ילדה תבוא ותגיד, ההורים שלי רוצים לעשות לי מילה ואני מתנגדת, זה משהו אחר. אבל זוג הורים מבוגרים שיכולים לעבור לאזור אחר באותה מדינה, לאזור שיש בו פחות בעיה שהתופעה הזאת פחות נפוצה. אם בית המשפט קובע שגם במקרה כזה הם פליטים, אם ניישם את הפסק דין כלשונו על שאר המדינות, אנחנו נתמודד עם בעיה קטסטרופלית, ואין שום אפשרות להשלים עם מציאות כזאת. כן, נקווה באמת שהמדינה ומערכת המשפט תתעשת. יונתן יעקובוביץ', המרכז למדיניות הגירה ישראלית, תודה רבה לך. תודה רבה, לילה טוב.